לא. אוקיי, אני מצליח. אני מצליח לצלם זה עם בעיות, אבל אני מצלם. ייי. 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 אוקיי, אז מה אנחנו משחקים היום? אנחנו משחקים הפעם בידי הפיקסל. סטייק. וואי. זה מה שצריך יותר מדי סטייקים. אולי. סטייק פארטי. אתה יודע מה אומרים. דבר כזה יותר מדי סטייק. יש. יש. אוקיי, אז בואו נצא. יש את הטבות בהתקף שומן. אנחנו כמובן, כי אנחנו פחדנים, אנחנו נעשה את זה על דיפיקולטי. הארד. That's how we roll. הנה אין לכם את הנורמל. Welcome to begin your adventure. I press. ויקטור! ויקטור! היי, ויקטור! היי, יש לו את סטייק. למה אפשר להרביץ לויקטור? כי הוא NPC. ויקטור, אין לו כלום בתוך הראש. מדהים. ספיט איט אאוט. אה? אני מדבר? ואפילו לא אמרתי שום דבר. ייי. אני לא מדבר. אל דבר, עדיף שלא. בוא נשאר. אני רוצה להרביץ לו, לויקטור, מסכן. אם אתה חושב עליי, אני לא אסלח לך. Don't touch me. מי שלא מכיר, זה איתי, זה דקל. היי. הלו. וויקטור, בואו נרד. עכשיו נרד. Look at me. תיכנס לתוך הפרסים. אוי, יש פה סופלייז. סופלייז. פאק יו. וקווסט לוג. לא, אתה לקחת לי את זה. טוב, אני לוקח את החימה. או. כולם יש. כדאי לכם להיות בעניינים. ויש לו קווסט לוג וקווסט... למה יש לו? ארבע יותר. וואו, אני אוכל... הבוק קלאטור. קווסט וואן. ארבע יזום, ביי היי פיקסל. יש לי זומבי. היי. קושי. קושי, זה לא מה שהרגתי. צריך להכניר לך. אני חושב שאני אוכל לשחק ככה. ווי. תמשיכו לטפל בהם, אני בעץ. אני לא חושב שאני יכול לשחק ככה, כי יותר מדי לאגים. למה יותר מדי לאגים? איתי, אתה יכול להסביר לי איך יש לך 20 חיים? אתה יכול להסביר לי למה לך יש 20 חיים? אני לא יכול להסביר. גם אני. אני לא מסביר דברים. לך יש 12. לא. תוכל נחת. איתי, לך יש 18. וואו. עם ויקטור, הוא יודע מה נעשה. אין מושג איך אני אוכל לשחק ככה. תנסה לשים את הוויסים כאלה הכי הרבה FPS. לא קשור, לא מבחינת FPS. אני 60 FPS חלק. אבל ה-GUI שלי מתחרפן לגמרי בגלל הווינדוס 8. לך אין את הבעיה הזאת? יש לך ווינדוס 8, לא? לא. לא צריך להחלט לוודאות שאני כזה כמו בדיוק. גם אני. אי אפשר לשחק שום דבר עם ווינדוס 8. שתדע לך שגם ווינדוס 8 הוא פחות טוב למחשבים, יותר טוב לטאבלטים. יש לזה גם מיליון פעמים. אני מחליף משהו עם ויקטור. החלפות, אוקיי? החלפות עם ויקטור. אין לכם סייקים, אין לכם סייקים. יש לי 4 אופים. או, גם אני מחליף עם החמוד הזה. ויקטור. יש לי 4 אופים. יאללה, בואו נמשיך. ויש 15 סטייקים. אנחנו מקליטים? אני מקליט. יאללה. אוקיי, זו שאלה. יאללה, בואו. יאללה, בואו. תראה, זה קונדרון של אבא שלי. קונדרון, אל תנגד לו. שקט. אולי אנחנו נשמע... או! קריסה כללית. ייי. תלחץ על תו, תראה, יש מין מספרים מצד ימין לאנשים. אני חושב... יש פרקור על העצים. יש לי רק תחושה שאנחנו צריכים לעקוב אחרי השביל. זו רק תחושה. I can feel his presence. אני לא צריך. More stronger. Oh, יש לי נעלה. I'm going to chill the world. Bring chaos and destruction. אני אלץ, אני אלץ. Bring chaos and destruction. וואו, הזומבים נראה בלתי נראה לשנייה. וואו, הזומבים האלה מהירים. אני קופץ על העצים. היי. יש לי נעליים באונצ'ה. היי. אני עומד למות. היי. יש לי את הנעליים האלה. מונצ'נטות? יש לי נעלי גם מונצ'נטות. מי שרוצה לראות לגים? גריסמון, מילסי אסקייפ. יש לי מכנסיים מחושפות, תראו את המכנסיים. קחו מכנסיים. אתם יודעים כשאתם נלחמים, אז אתם חייבים מכנסיים. אתם לא יכולים בלי מכנסיים. יופי.
איך? שקט, בואו אתם לא יכולים. בואו נהיה כולנו בשקט, אולי ג'אווה תרגע, אוקיי? ג'אווה ג'אווה תרגעי. ג'אווה רע. ג'אווה? שקט. הצופים שלי רואים את זה ובטח לא סובלים את זה. אני אבקש מכם. שקט ושלווה. מה עשית? מה עשית? אתה הטלת עלינו קללה. I'm a panda. I'm a freaking fucking panda. יופי, ביי. איפה האור שלך? אוקיי, ג'אווה, בסדר. או, הנה אירובריין. הנה אירובריין. היי, סאפ, דוד. טוב, סיימנו את המפה. ייי, ייי, אנחנו כאלה פרויים. אני לא יכול להרביץ, יש פורספיל. Look what we have here. Our old friend דקל אופק. הירובריין, remember, I defeat you once, לא, אני לא, and put you mansion to ruins. אני קלסטרופובי. אני קלסטרופובי. בוא נהיה בשקט, ג'אווה. תראה את האחו שם, תראה את האחו שם. ג'אווה, תרגעי. משנים שם אסונו. Stop it! Stop now before you destroy everything. מי זה ויסנג? מי זה... מי זה ויסנג? הנה ויקטור, שלום ויקטור. ויקטור, ייי. למה אנחנו נעולים בו? אוקיי, איך אנחנו יוצאים מפה? לא יודע, אני קלס... אני פאקינג קלסטרופוברי. נתקעתם שם. ייי, אני פחות קלסטרופוברי. ויקטור! אוו. אך, שיט, וואט דה פאק, מה זה היה? Best look move more information. The town is certain by hero by return. Gear up and make your way to the town to investigate. לא, זה עשינו את זה. Grab some supplies, this is the town. עשינו את זה. Quest number 2. Herobrine's corruption has been cast upon the town. Contact priest Aleren in the town church for guidance. הוא נוצרי, יש שם כנסייה. Visit town church, talk to priest Aleren. אוקיי. איפה הכנסייה? נוצרי? אני עושה ארדקור פרקור בתוך הבית. הפסיק לי את ג'אווה. חזר. הנה הכנסייה, הנה אלרן. אתם רואים אותי? Adventures. I fear Herobrine, Necromancer, has taken over the graveyard. למה לחצה? וואי! אאוץ'. חדיים לא פתחתי אותה. אני בקולדור. אוקיי, כולכם מחפשים דברים, נכון? נכון. כי אם לא תחפשו דברים... אז אני כנראה אהיה מאוד מאחורה, ואני אצא נוב. או, נייס! וואו. מצאתי סורד. אני לא יכול לזוז. אל תזוז. סתם, אני לא מנסה לזוז. לא. בכל זאת. אוי, יש פה סולם. אי אפשר לעלות. טוב, דיברנו עם אלרן. אבל בואו נראה את משימה 3. The graveyard is... הולכים לגרייביארד. יאללה, בית קברות! ייי! וואי! יא, אני סו האפי! בית קברות. אוי, יש פה סקלטון. יש פה הרבה תיבות. אני די בטוח שבית קברות לתוך בית. כן, תקה את ה... הסקלטון תקה אותו. לא אותי! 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 אוקיי, אז כן אותי. למה יש לך חיים מינוס 10? הנה, קח קטנה, קח קטנה. בין רווייבד. יובין רביב, ויקטורס גרייסורד, תודה. איפה אתם? נגיב מדי. הנה, קח נעליים. מיל סיז אסקייפ. איפה אתם? תודה, אתה לכפר. יש לי בעיות בלהיות מקומות לבד. אז בוא, אתה רואה אותנו? איתה, יש לך מינוס 10 נשמות. מה עשית שם? אתה כל כך מפתול. הרגו אותי פעם אחת. ועוד פעם. ועוד פעם. רואים שאתה. הנה אתם, הנה אתם. ויקטור, הם עושים את ויקטור. נו, תן לו להרוג את ויקטור. אהבתי את ויקטור. יש לו חרב ויקטור גרייס. אוקיי, עומרי, עומרי. זה מאוד חשוב. קח את זה. קח את זה. מה זה? זה ויקטור גרייס, הנה. יש לי כבר ויקטור גרייס. תודה איתי. אבל ויקטור זה גרייס. בוא נראה, מה הוא יביא לי על 3 עצמות? הוא הביא לך אגרוף. הוא הביא לי אוף. יש. איזה נחמד.
טוב, בואו נחפש תיבות. או, תיבה. תיבה. או, יא, זה שלי. זה שלי ולא שלכם, כי אני גם ככה עם מינוס 10 נשמות. אוקיי, מה קיבלת? נעליים טובות. אדידס. היי, מי עובר אחריי? אני לא עוקב אחריך, אני עובר אחריך. לא. Don't touch me, don't touch me. או, זה בשבילי, זה בשבילי. שחו יותר מדי השנים. אתה לא קולט? מישהו מוצא, אם מישהו מוצא... אבל עכשיו פסח, זה לא בסדר. שתוק, שתוק, זה פסח, זה פסח. נכון, אנחנו לא צריכים להיות רעשנים. בפורים נהיה רעשנים. אבל אני לא פורים. אני פורים. אני פורים, אני פורים, אני פורים. בוא לעיתון. טוב, איפה אתה? בוא נראה מה... יש כאן עיתון, יש כאן עיתון, בוא. עיתון? איפה? כן. צריך את זה בשביל... נדבר על קריפרים. נייס, נייס. זה בטח וואנטר. טוב. אוי, רגע, אני לא משתמש בטקסטורה של איזה היי פיקסל. אוי, גאון. לא שמת לב שהדברים נראים לך מכוערים? כן, שמת לב. אוי, איזה זומבי נטפל על ויקטור. בואו תראו את זה. טוב, אז כנראה שאנחנו יכולים להמשיך להקליט. הג'אווה החליטה שהיא רגועה. You haven't unlocked the heaven shop yet. טוב, איך עושים unlock ל-heaven shop? בוא נסתכל. בוא נסתכל. אוי, איזה עיצוב. The graveyard have been taken over the necromancer in Herobrine's command. Defeat him and free the town from darkness. Find the graveyard, defeat the evil necromancer. טוב, בוא נמצא את ה... מזכיר נקרומנסר. מה? נראה לי שלא משנה משהו עם בורנס. אז כנראה שזאת הטקסטורה הנכונה שאני אמור להשתמש. כנראה. עדיין לא בטוח על זה. בוא אליי, בוא אליי, בוא אליי. אם אתה רואה... מסתגרם. תגיד לי, איך אתה רואה את הפרח הזה? איך אתה רואה את הפרח הזה? אני כאן. זה כאן. אני רץ. איפה אתה? תלכו לאמצע העיר ואני... אני באמצע העיר. הנה, עכשיו אני קופץ. קריפר מוזר. או, הנה ויקטור. היי ויקטור. הנה, הולכים לשם, תראו. ויקטור, אתה כאן? חוקר אותו. אני צריך לקחת אותו לחקירות. אני זורק עליכם סטייל. מה ראית? מה ראית? מה ראית? פרייר. תגיד לי מה ראית. אוקיי, איפה הגרגע? יש לי בכל פקר 25. יש לך חץ תקוע בתוך הראש ובתחת. ייי. נייס. חץ תקוע בתחת. ממש אתה גיבור. ממש אתה גיבור. טוב, יאללה, בוא איתי. אני בא. אל תעיצו בי. או, יש לי משהו בשבילכם. איתי, אתה פה? אוקיי. אוקיי, אני אמות פה. פוט אופרינס עם דיופר. בוא נציע לו. אני מביא לו סטייק. בוא נציע לו חרב. אני מביא לו סטייק. אני מביא לו סטייק. שלוש סטייקים. But for now, my minions will take care of your mortals. Mortals. כן. לא, אני שומע את הציוד אצלי. אח, אח, לך מפה. לך מפה. לך מפה. בוא נרביץ לו משהו. לחם מפה, כן, זה נראה הרבה יותר טוב עם הטקסטורה. כנראה. יא, תראו אותו. אני צריך עצים, אני צריך שני חצים, כי יש לי... יש לי שלוש חצים, בוא. או, בוא. בוא לפה. יש לך חץ וקשת? לא. לא. יש לי חץ וקשת טוב. גם לי יש, עם אמצע. וואו, אם אנחנו מרביצים אחד לשני, אנחנו יכולים להיות ממש... קח את זה, עמרי. קיבלתי את זה פה... וואו, הקס קריי. אבל אין לי חצים. הנה, קח עץ. יש! זה אינפיניטי! מה? וואו, חזק את הרוב. נכון! למה? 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 I don't need a friend. I don't like to be your friend. I don't like to. אני אתן לכם חיפוי. חיפוי חצי. היי, גם אני אראה חיפוי חצי איתם. אנחנו כולנו חיפוי חצים. פוט דה זומבי ארט שדה. לחמי פה! לחמי פה! לחמי פה! למי שיש את הזומבי ארט? לחיי זומבי ארט? זומבי הארט? לא. אני צריך לחוץ. בוא נראה אם יש לי זומבי הארט. הנה! כן, יש לי זומבי הארט. יש לי שני זומבי הארט. מסתבר. אני שם, שמה. זה נראה לי ספיידר ארט. לא, לחם מפה! לחם מפה! What are you doing there? Don't touch! If I were you, I wouldn't play with that thing. אוי, שיט. I have to do everything by myself. Feel the wars of stupid mortals. רגע. איפה? אה, הנה הוא, הוא אנדרמן. לא, רגע, לא הוא אנדרמן. לא, הוא ידע מסכל אותו. יש לו כבר מוזר. כן, אתה מטריד. מאיפה הוא השיג את זה? מה? קיבלתי בידי אפקט. איפה הוא? או, באס עליך. איפה הוא? עכשיו בטח יש עוד כמורים. מי נהנה? מת? הוא באמת מת? פאק, איזה אפקטים טובים יש לו?
וואו, זה ממש גאון. היי טוב, איזה שם לך? אני לא רואה שום דבר. כן, גם אני. לאן הולך? שעסיק לעשות טלפורט הזה ולזה. יש לה אפקטים טובים, תראו. כשהוא נצר יש לי עם זה קטין. רדסטון החדש נותן כל כך הרבה אפשרויות לאנשי רדסטון. נו! לאנשי רדסטון. אני איש של רדסטון. הנה הוא, הנה הוא, לחם פה, לחם פה, לחם פה. איזה מעצבן השם עוד, במה הוא מחזיק פה? אני חושב שאנחנו האנשים הכי גרועים שחקו במשחק הזה. Look at the sky! What that is? שיט, what the fuck? מי זה? מי זה לזה? זה ארשנגל, טאנוס, טריינג'רס. אתם יודעים שאתה לא יודע כתבן. Don't be afraid. Clear the middle, I will open to a breath to another world so we can kill the Malthorn. כנראה שאיתך להרוג אותו כאן וצריך להרוג אותו בנדר. פשוט צריך ל... הנה, הנה, באמצע, בואו. שיט, למה... אוקיי, אני בסדר. אוי, שיט, גם... למה אני... לא, זה בסדר. אני פשוט מת. כן. Forever or died. מה? What the fuck? Noobs. Make sure your armor is not broken. It is broken. שלי נשבר כבר מולד. אני לא היינו אומרים לקפוץ, היינו צריכים לזרוק אותו לשם. כן, זה מה שהבנתי, אבל מאז שאתה קפצת, חשבתי ש... לא רוצה כסתה טובה. הוא בתוך הרצפה הזה בשבילי. נו, קפוץ, קפוץ. מישהו מגן, קחו את הכסדה שלי. זה איך הכסדה? קפוץ. או. קחו את הכסדה, אני זרק את הכסדה. אנחנו השחקנים הכי גרועים שחקו מפעל אי פעם. אל תחת, יחד. די, נחת, יחד את הכסדה. את שלי, את שלי, את שלי. אוי, מגניב. איך לקחת את זה כל כך מהר? חכו שנייה, חכו. הלו, סקלטור. הנה, הנה, קו. מה? רוצים כסדה טובה? יש לי כסדות מהמדרגה הראשונה. אוקיי, בסדר. זה היה מוזר. פשוט, אחו, השחקנים הכי גרועים ששיחקו במפה הזאת אי פעם. אני צריך מכנסיים, יש לי מכנסיים. יש לי 6 גולד. איתי, אתה בא? איתי? איתי מת? יש לנו 50 סולס. יש לך בעיות טכניות. בעיות טכניות, יאללה בוא. רגע. בוא. מי רוצה לקחת חץ בקשת? לא, אף אחד לא רוצה, יאללה. אף אחד לא רוצה. איזה מגניב. סקלטור, וואו, אני רואה. כנראה זהו. איזה מגניב. פאק איפה. Now is your time, סקלטור, destroy this puny humans. What the fuck? אני חושב שהוא התכוון לומר פוסי. Yes, master. Yes, master. Shoot the eyes. Come on, shoot. היי, עשו שם הבוטו. היי, גאי, שי, גאי. כל אחד מהחזק הרגעים. פליינג קריפרס! לא! לחם פה! לחם פה! אוי, זה סטאק של אטלף וקריפר. כן, אטלף בלתי נראה וקריפר. מה? יש כאן סקלפטון עם חרב. לחם פה! לחם פה! לחם פה! פליינג קריפרס! זה נראה כל כך גליצ'י. כן. לך מפה. לך, היי, מאיפה אתה הגעת? איפה אתה הגעת? לך מפה, לך מפה. הקריפר הזה היה ככה קרוב לי. אוקיי, ראיתי אחד. לך מפה. יואו, שיסתרו כבר! משחק הזה קל מדי. אלק הרד. לחם פה. לחם פה. שוב, מה זה? הם נשמעים כמו גסטים, הם בוכים. מה נראה כמו מה? הם נשמעים כאלו בוכים כמו הגסטים. למישהו יש מושג מה הוא עושה? או, שוד אייז. אני לא רוצה, אבל עוד... פגעתי בעין אחד. אוקיי, תגנו עליי. אני חסר חיים. אני חסר חיים. אני חסר חיים, אני משועמם, אני חסר חיים. עוד פליינג קריפרס. פגעתי בשתיים. לחם פה. פגעתי בשלישי.
כן, אנחנו צריכים לעשות חוץ מלראות לו בעיניים. קודם צריך לחסל את כולם, זה הכי רוצה. לחמה פה, לחמה פה, לחמה פה. אני בא לעזור, איפה אתה? הפליינג קריפר הזה הרג אותי מהאדמה. כן, יש כאלה. יש גם כאלה שסתם מתקיים. יש בצ'סט. איזה גליצ'ים הם! כן, זה גליצ'י בדורוף. יותר שורת המאצ'י שלך. לחמה פה, לחמה פה, לחמה פה. מי שרוצה לקפוץ ללמה? חכו שנייה, רציתי פה. מה זה? איפה אתה? אז זה אותו חרב שהיה לי מזמן. פשוט תמשיכו לראות לתוך העיניים. אבל עדיין נצטרך אופת שאנחנו מחסלים אותנו. איך הוא יכול לעשות את זה? יואו, כמה כאלו יש? או, שולי אייס. וואו. יריתי? יריתי. אה! מצפים אותי. קצת קשה. שודי אייס. לא לתוך העיניים. או. תראו לעין השנייה. יריתי. איזה סקלטון בא לעשות לך בום בום. בום בום. איך סקלטון יכול להתפוצץ? לא יודע. אבל איך קריפרים יכולים להוא? אוקיי, אפשר להיכנס. איך נכנסים אליו? ככה. מצאתי פה צ'סט נסתר. אני עומד למות. ברייק דה בלוק. אוקיי, שברתי. ארדקור פרקור. קווסט לוג. ייי. חברי יפה. יש חוקים. דה פארה אוף דה פאטה. אני אומר שניפגש בפרק הבא. עכשיו אפשר ללכת לנצח. פרק הבא? פרק הבא! טוב, ביי ביי.